משתתפים בטורניר Heroes of the Storm Israel מספר 4 כבר, מאורגן על ידי הקהילה הישראלית בפייסבוק. אנחנו רואים אותם בפורמט הזה, זוהי פיף פאף. כן, בצד הימי של המפה יש לנו את... ברח לי השם שלהם לשנייה. אבל הם מאמה לידר על מפיוריין. בבושקה! קומבו של קרגן מעולד, תפס את מלפיוריון, מכבד את זה. אנחנו רואים פה עכשיו נפילה על הקיר התחתון. זגארה הייתה עמוקה קצת והיא מחוסלת מהר מאוד. ג'יין הייתים, כולם לרדת למים, ויש לנו כאן פוזיציה לבית. הקרב עכשיו הולכת פה בחלק האחרון של המפה. קרגן, נהי הבית, וכל שאר יום עכשיו מגיעים, הנה מגיעים הסטאנט. סינדרה גוסה! טים וייפ, הנה יש לנו טים וייפ, נזיב על הפעל גם כן. כל הקבוצה פשוט נפלה לתוך הבייט שלהם. בארטס אנחנו רואים אותו רוטף. הופה, קאונטר בייט, ויש לנו כאן רוט, יש לנו כאן סטאנט. ארטס לא נופל בסופו של דבר? אני לא מאמין. ובתגובה עכשיו כל הקבוצה עצמו מנסה לרדת ביחד. עדיין אין להם לבל 10, הם מוכרים להילחם בלי לבל 10. וכרגע קלטס ורייגר ו... זה בעצם ההזדמנות היחידה של בבושקה לתקוף, אבל לא, ארטס מיד מכבה את הקיף. ו... אוקיי, זה פשוט קשה, קשה קצת לעקוב אחרי כל זה, אבל כן, היה סטן מיד אחר כך. ג'יינה נפלה, פספסתי את זה לגמרי. מלפיוריה נפל, כן, ג'יינה גם כן, לא ברור לך, אבל מלפיוריה נפל, וזה אומר שאין יותר הילס לקבוצה האדומה פה עכשיו. אנחנו רואים שפיפאף גם כן מאוד מוצאים, ומורדין נופל גם כן. אנחנו רואים שנזיו בעצם ניסה לקלוע את קרגן, אבל בגלל שהתקדמה קדימה ניסה לתקוף ושילמה על זה סינדרגות שם. נראה שהם עכשיו הכניסו אותם פה לאיזושהי פינה, פיפאף מגיעים פה עכשיו מלמטה, קרגן נכנסת ראשונה אגרסיבית, תופסת בסטן את מלפיוריין, הסינדרגוסה הזאת היא פשוט מושלמת במעברים הצרים האלה. מלפיוריין מחוסל, קלטס מחוסל, נזיבו מחוסל, זגרה מחוסלת, וליאורק. אחרון חביב, קל לעזור, לחסל כמובן את מה שקורה פה עכשיו לקור שלהם. אנחנו רואים פה את קרגן נכנס בצורה יפה מאוד, עושה פה סטאנט, מחסלת את זגארה, קלטס ומלפיוריין בערך באותו רגע. אנחנו מספרים את שור ג'י של קבוצת פיפאף, קרגן. ג'י ג'י, פיפאף לוקחים את זה, הגולם, הסטאנט, הרוץ, הסינדרגוסות. רואים פה גם כן שהקרבות מתחילים להם פה במיד בזמן שהירוז אוף דה סטונרס נכנסים עכשיו במלוא הזעם, במלוא הכוח ומחסלים, סליחה, מאבדים דבר ראשון את רקסר. חזרה למטה קרגן תפסה שני גיבורים בקומבו, גם ריינור וגם קופר, והאם קופר יצא מזה, רוט, צ'יין קיקי מטורף, ולא קופר נפל. פלר נותן לנו דמר ויז'ן, מאוד מתחבק מהמפה הזו, ריינור פה נוחסל, וואו. שנייה אחת לדבר על זה, אבל כן, ריינור בעצם נפל לכל הצ'יין טיפי הזה וכל העבודה שקרגן נותנת, לא רוצה אחריו. לפעמים אולי כנגד גיבורים טובים, קרגן שהם קצת סווישים ותחילים לתוך הפייט, יכול להיות הרבה מאוד לבטאים, בדיוק עכשיו הרבה פעמים, כל הדמג של הריינור עכשיו הולך פה על הקרגן הזאת, קרגן עכשיו סופגת הרבה נזק עם האול שלה, מצליחה גם כן לקבל בחזרה את זה כשילד, ואנחנו רואים שמלף עם הגרופילס, טרנקוויליטי מדהים, מחזיק את כל הקבוצה הכחולה ב-100% הל, בזמן שהקבוצה האדומה מנסה, מנסה ומנסה לברוח, מאבדת את ריינור, ויכול להיות שגם כן מאבדת את... גם רקסל כמעט נופל, אוקיי, איזה פול מעולה, אבל לא קורה הרבה, זה פוסטר נמצא עכשיו והקבוצה הכחולה גם, טים קאדלס יודעים שאסור להם להשאיר אף גיבור אחד לבד, כי פשוט ימות ברגע. אוקיי. יש לנו כאן טים פייט מקדם של טים קאדלס שהוא פשוט עבד יותר מדי טוב. הירוז אוף דה סטונרס פשוט כנראה לא היו מודעים. ריינור נמצא אותו פוזישן, ריינור חוטף את כל הדמג' והוא מחוסל. אליס, המשחק הזה הרבה מהפוקוס. הם נמצאים כאן בקרבת הקור, הם אפילו מנקים את הווייב מאוד מאוד מהר פה עם ג'יינה וליאורק. לא ג'יינה וליאורק, עם ואלה וליאורק, ועכשיו כל הדמג' מפנה אל הגיבורים. ובלסט שילד שפשוט היה הכנה מדהימה ל... דאבל טייק דאון, טריפל טייק דאון, אני כבר לא גם מספיק לעקוב, אבל כן, פשוט אנגייג' מעולה של ג'ואנה, וכל הקבוצה הכחולה עושה בולינג מטורף, מרחיקה את הירוז אוף דה סטונרס מהקור שלהם, לא נותנת להם להתקרב, ו... ג'י ג'י! רון מנסה לקחת את הטריבוט, ולא, מורדין מצליח להיכנס יפה מאוד,
מונע את זה, והקבוצה האדומה נכנסת עם ג'והנה, יש להם כאן הרבה מאוד בשר, ליאוריק יכול למות, הוא מאוד פצוע, מנסה לעכב, בסופו של דבר הוא מחוסל, והקבוצה האדומה נראה שהיא תיקח את זה. פה עכשיו שהטריביות הבא בצד הימני התחתון של המפה, זה נקודה שיש יתרון לקבוצה האדומה, זה יותר קרוב לבסיס שלהם, הם גם כן מגיעים לכאן במלוא הכוח, בזמן שקרגן לא נמצאת, רגע ראשון ליפול, האם ליאוריק ייפול גם כן, זה בהחלט נראה ככה, אבא פור על הראש שלו מנסה לעזור, וזה לא יקרה. אופר ובאלה טיפלו בו מהר, ואנחנו רואים קומבו של מרקי על מי זה פלסטר? מורדין. מורדין עושה את האבטר, מקבל הרבה מאוד HP. קרגן חוסלה, האנססטרל לא הגיע בזמן. לא, רק הצליח להגיע לקרב הזה, אבל קרגן עדיין מפוצלת מקבוצה שלנו. אנחנו רואים פה עכשיו אולט של מרקי, מצליח לתפוס פה את ואלה ומחסל אותה. אבל היא עשתה את זה בשביל להציל את ואלה. קרגן עם אול הצליחה להוריד את אופר, אבל נפלה גם. ג'ואנה עכשיו פה עם כל הנזק עליה מנסה לצאת מזה, רגע מאוד בצוע, אבסור עוזר לכולם מלמעלה, הקבוצה האדומה נראית כרגע ביתרון, אבל זה זמני בהחלט, כי מוסו כאן עם מרקי רודף אחרי פלסטד, יכול לסבור מנזק, מחסל גם כן את פלסטחים העיר לקור כרגע, הם נכנסים דימה, מורדין תופס פה את אבסור, עושה לו סטנט, יש פה גם אולטימט של ואלה מאחורה, מחסל את אבסור, ורגע נשאר עדיין קרוב מדי לקרב, ואלה יחוס... ואבא פור גם כן, עם כל הטלנטים שלו שמגיעים לביטוי דבר שם נכון. אנחנו נפל עכשיו את ליאוריק, סופג הרבה מאוד נזק, הוא מאוד בצוע, אם אנססטרה לבוא זמן, אנססטרה לא מצליח להציל אותו והוא מחוסל, מרקי נופל גם כן עכשיו, זה יהיה רגר שיפול, והקבוצה האדומה הצליחה לתפוס כאן את הקבוצה כולה לא מוכנה, מרקי יאבד את הביצה ואת חייו שלו, לא, עדיין לא. אבל הוא בעצם יודעת להעריך את המעריכה ומכבדת את הנזק של מרקי ופשוט דואגת לתקף אותו מיד, לא נותנת לו לצבור ability power בזכות ה-Living the Dream ובעצם דואגת כל הזמן שהוא ימות ולא נותנת לו להתקדם עם הפור. אנחנו רואים פה עכשיו אולט מוקדם של פלסד, הרבה גיבורים כאן מאוד מוצאים, קרגן מקבלת את האולט, היא יכולה גם כן להפעיל את המיילסטורם שלה, היא כרגע מנסה לברוח והיא לא תצליח, לא, היא מחוסלת בסופו של דבר. מהלכים מאוד יפים של קאקים קאלל זועקים בעצם שהקפה תמיד יישארו מאחורה, תמיד יהיה להם קשה, הם יצטרכו להגיב, ויחד עם הבוס הם תוספים את הקור. אנחנו רואים מיול של אבוטור מנסה לעכב את זה בעצם, לעכב את כל הלחץ הזה המטורף, אבל הקור של הקבוצה כולה נופל מאוד מהר, 20%, 14%, 8%. ג'י ג'י! בעצם במפה הזו מה שהרבה פעמים מנסים לעשות, אני אדבר על זה אחר כך. הפוקוס על קלטס. כן. ביי ביי קלטס. מנסים לתקוף מתחת לאימורטל של הקבוצה היריבה, זה מאוד מאוד כואב ומאוד מאוד סוכן. עכשיו קרגן ספקת הרבה מנזק וקרגן נופלת ואיתה הרבה מאוד מהברס, נעלם גם כן מורדין, הוא עכשיו מקבל את הפוקוס, מקבל גם כן את הסטן והוא אמור ליפול, כן, קלטס מחסל אותו בסופו של דבר. אז ראינו חמישה גיבורים, על מי שזה לא יהיה, יהיה להם יתרון מסתרי גדול, ואם יצליחו לתפוס את הסיסי שלהם אז זה יכול להיות יפה, אבל הם מתחילים עכשיו לתקוף פה את האימורטל, הרבה מאוד נגד על האימורטל, האימורטל הזה וואו היה הפוקוס, האימורטל היה הפוקוס ליותר מדי זמן מצוות של חומוסוס, והם שילמו על זה בחייהם של שלושה גיבורים בשביל להשיג את ה-XP ל-Level 10, בזמן שדה חומוסוס יכול להיות שיצליחו להגיע לכאן ולחסל את האימורטל הזה. האימורטל הזה עם קצת מאוד חיים, 2429, אבל הם יגיעים פיפ-פאפ עם כל הנזק, עם כל הזעם, עם כל האולטימט הירואיק אביליטיז שלהם, וזה הייתה טיראן שחוסלה ראשונה. וקלטס גם תמיד לכל, האם זה יקרה? איזה סטן יפה הוא דפק, אבל זה לא מספיק, בדי בלוק מצוינים שמורדין נתן, פשוט הפריעו לו לזוז, לזוז אחורה. זיק נכנס עמוק כאן, זיק יכול להיות שיפול, לא סטן, יכול שנמצא קרוב יותר לבסיסה של הומוסאוס. והם יכולים אבל להיות שוב אקפילים, כי טיימץ מקדימה, מעולה, נגד מעולה של קרגן, שניים נתפסו, קלטס נפל, ריינור נפל מיד גם, אבל קרגן גם שילמה על זה בחייה. קרן שימצאו, שתי הקבוצות. קרגן ניסה לעשות אנגייג', הפעילה את האולט שלה, כל הקבוצה האדומה ירדה מאוד מהר, רגע הציל את נים אני חושב, את ריינור, כן, והאם זה גמר בדיסנגייג', קרגן נפלה, קרגן אחת בצורות האלה שהיא רצת מאוד עמוק, אבל קלטס גם כן נפל יחד איתה. אנחנו רואים שרגע עכשיו נפל פה, וליאוריק וטיראן, די מה הם כן הצליחו להציל, ריינור מוציא את האפיריון, מנסה לעזור בעצם לעשות איפיריון את האמורטל, וכל הקבוצה כולם רצו קדימה, ריינר נפל, קרגן נפלה מיד אחריו ונראה שחומוסוס מצליחים לדחות קצת את פיפה.
מורדי נמצא מאוד עמוק, בעצם סדורנינג נותן לקבוצה שלו פוזיציה מאוד התקפתית, או לפחות פיף פאף, וחומוסאוס מנסים להבין איך, מה הם יכולים להציל מזה, מנסים לקפוץ על ג'יינה, אבל קרגן נכנסה באמצע, תפסה את קטע, קיבל צסל מעולה, הציע אותו בשנייה האחרונה, מורדי נפל מכולם, אבל קלטה נפל אחריו וגם רגע. כן, היה לנו כאן קרב די מבולגן. קיו בילד בארלי לבר, כן. אבל אנחנו רואים פה עכשיו את הסן, על מורדין מאוד מאוד פצוע עכשיו, ינסה לצאת. אבל הוא בעצם בצ'יין שיטי, תחת פיניקס, תחת סטארפול, והצליח לברוח, אבל הקרב הזה לא נראה כל מאוד הפיספה. פרוטרינג דיוויין שיוט אליו, אבל רגע, הרבה דיוויינדה הצליחו לפעול. קרגן, וואו, מורדין, כל כך הרבה בלגן היה שם, אבל קל גם נפל. אני חושב שהפייד הזה הוא כמעט אפשר להגיד שהוא טוב לחומוס. האם ריינור ינקה את הכל? ג'יינה נפלה? Anytime you're ready! Revolution Overdrive! תהרוג אותם ריינור! Nim, you can do it! האם זה יקרה? האם זה יקרה? יש לנו כאן כמה סטאנז, לא רואים בכלל, אוטרה עכשיו נכנס עם הסטאנז שלו, ואוטרה עכשיו הולך לחטוף פה סטאנז מהאימורטל, לא... עדיין נמצאים ברמה 19, הם לא שולחים אף אחד למטה לספור מצפי, למטה או למעלה, אתם יודעים שיש קרב פה, קרק נכנסה, יש סטור שוטר נחשב, פיניקס של קלטס, צ'יינבורם, שלא עושה יותר מדי, או לא פארד, אף אחד מורדים לברק. עד עכשיו אף אחד לא מחוסל, אנחנו רואים פה עכשיו שריינור, המרדף אחריו פסק, הוא יכול אפילו לשבת לתקוף פה את קרגן, קרגן מאוד נוצא, קרגן נופלת עכשיו פה. אבל קירנדל נפלה יחד איתה. קירנדל נפלה איתה, אוסר נראה שהוא זה שיפול עכשיו, הבולט של ריינור היה מאוד מאוד יפה, בשביל לתת מהקרב הזה, אוסר נפל, קרגן לא בקרב הזה, ודחומוס האוס עכשיו, פה DPS יפה מאוד על האימורטל של הקבוצה היריבה, אבל צריכים להיזהר פה עכשיו להיכנס לקרב עם כל הסטאנט שהולכים לבוא, הסטאנט הראשונים, רגע, מאוד מוצא, מפעיל את השור שמצליח להגיד את זה, ליאוריק גם כן, מפעיל את האול שלו עכשיו, יש כאן מישהו שעמוק, והוא מורדין, והוא יוצא מכאן, אוסר מחוסל, אנו ברק עדיין בחיים, מורדין יכול ליפול מאחור, קרגן נופלת, וג'יינה גם כן, והאם יש לנו כאן טימווייפ, ארבעה גיבורים של פיפפאף מחוסלים, וממשיך לתקוף, וזה אומר שפיפפאף מתחילים לעקוב אחריו ונחלפים, הנה מגיעים להם הסטאנט, הנה מגיעים להם הקומבוז, הבליזרד העצום הזה עושה במליזרד, אבל גם כן, צ'יינבומס מטורפים כאן, קרגן נעלמת, אופר נעלם, וכל חומוס האוס עכשיו בחיים, והם הולכים לדחוף את הקור של היריב, האימורטל על הקור, ותראו מה קורה ל-HP של הקור, 6, 10, שזה GG לטובתם של הומוס האוס, ריבורן! וואו! חזר למשחק סבבה. אחד וגדול שנמצא מאחור, הפאונטן הזה ייפול, האם ייפול גם הפורט, הנה מגיעים להם, בבושקה מגיעים לכאן. אחלה של זומבי וול שקלה את ואלה, אבל היא עשתה את זה בשביל להציל את ואלה, ואחר כך זה פשוט, אבל זה לא מספיק. מור תופס פה שני גיבורים אדומים ומאפשר עכשיו פה לברוח, אבל זגרה חוטפת פה סטאנט ומחוסלת מאוד מאוד מהר, וליאורי גם כן עם הסטאנט הזה עכשיו, והוא, היא... נפל, הוא נפל, הקיפה נפלה בזמן שאנחנו נעלים את הדיון האקדמי הזה ונפלה לאוריק, נראה שהוא ככה בנזית מנדרייתית מפעיל את המארט שלו ומחליש מאוד את קירן, יש לנו כאן מו עם גורם מאוד מאוד עצוב בפנים, נראה שהוא לא יצא מזה עכשיו, ריינור יסובב כאן כדי לעזור, זהו נזי בו, נזי בו עכשיו שם פה זמבול כדי לנסות למנוע מהמרדף ולפחות להקף אותו, שים לב, וואו איזה הצלה מאוד מאוד יפה והם כולם התחייבו על נזי בו ולאוריק נפל, מלשיר נפל. עם שבע מטבעות. איזה... על הטרפ הבא שהולך לקרות כאן. הנה, לאוריק בעצם מנסה להיכנס ולגנוב את הקמפ. ממש מעט מאוד נשאר מהקמפ הזה. האם הם מתחייבים על זה? האם בבושקה פשוט נראה שהם עוזבים את זה כעת 3S טיריאל נפל מאוד מאוד מהר. זה מנסים, זה מורדין שם של הנסים? זה מורדין בהחלט, עם 5-3 מטבעות. סופג פה סטאנט כאן טרנינג, וזה מה שהם רוצים לעשות, בזמן שהקבוצה כולה הולכת להגיע לכאן ולנסות למנוע את זה, הסטאנט הראשון היו יפים, אבל זה נראה אם זה מספיק, עכשיו אנחנו רואים פה גם כן, Reign of Vengeance, לא הרבה חל, והנה מתחילה לה, ה-Annihilating Spirit עושה את הנזק, ו... בפנים לב יש דיבין שילד בשביל שלא יפריעו לזה בכלל. יפה מאוד, בהחלט, ה-Annihilating Spirit לא הצליחה לחסל אף אחד עכשיו. אבל החלישה מאוד. החלישה מאוד. וטיריאל נפל מכולם בסוף. טיריאל וליאוריק נופלים ראשונים. הקרב עכשיו מתחיל להתפצל פה בזמן שחברי הקבוצה האדומה מאוד מאוד גדולים. הגיל של אופר צריכים לבוא פה עכשיו כמה שצריכים להיות מלפיוריאן. מלפיוריאן מחוסל גם הוא. וזה אומר שג'והנה טיפול, ואחריה גם כן, ואלה, אני חושש כרגע מאוד, לטים קאדל, יש לך ארבעת מורים חיים, לטים בבושקה, בבושקה, לטים קאדל, קור, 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 ק
כל הכבוד. ועכשיו אנחנו הולכים לראות שנזי בו הולך להגיע מאוחר. אנחנו רואים גם כן שבלו החליט להתחיל את השריין, וזה נותן עכשיו יתרון לפיספאפ. ג'יינה מאוד מאוד קצועה, וג'יינה נראה שהוא הולך לקול. כן, ג'יינה נופל דבי מוטר ישלם לבחד, כן, מוטר משלם לבחד, והוא יכול לרפא את כולם מאוד מאוד מהר. זוהי ג'ואנה שצריכה עכשיו את מרבית ההיל והיא לא נתפסת, ועכשיו אנחנו רואים שחומוסאוס בורחים בהצלחה, נסוגים לאחור, אבל פל, לא אוטר, סליחה, זה אוטר שנפל. הוא יחזור לחיים כמובן. כל האקשן פה עכשיו מסביב לשריין הזה, ולפי האור הסגול הזה אני יכול להגיד לכם שזה יהיה ארקיין פאנישר. אנחנו רואים עכשיו שג'והנה נופלת, לאורי גם כן, הטנקים מתים, אבל האם זה יהיה 28 מתוך 30? כן, זה יהיה פאנישר כחול. נולה לאורי, הילס על מלף, פירסינג בולט על מורדין. יש לנו כאן קרב מאוד מאוד חשוב כאן על הקמפ הזה. הקרב הזה חשוב מסיבה אחת, שאם קבוצה אחת מאבדת גיבורים, לא יהיה לכם להיות זמינים בקרב הבא, וזה בדיוק עכשיו נראה שפורטל נכנסים. זומבי וול של נזיבו, אבל רוס וג'יינה נפלה שם. כן, הוא נפל גם כן. מיד אחר כך. וג'ואנה מנסה לעשות סטנים מורדין עם אנטר מרק, חטף דאר בנזק, אבל פאנישר לקבוצה הכפולה וג'ואנה נפלת גם כן. רות מושלם פה, תפס את ג'ואנה והיא מחוסלת מהר מאוד. עכשיו הפאנישר רואה את נזיבו ובוחר לא לקפוץ עליו. אני לא חושב שנזיבו יכול להרשות לעצמו, אבל ככה אנחנו נפלו בקונסטרנטיות. ככה בסטנים וככה בקונסטרנטיות. ראינו פה מייטי גאס בשביל להרחיק את הבקליין אחורה בזמן שהפרנטלי ספג את הנזק, וזה אחד קרה יפה מאוד. מורדין ספג את הנזק ונסוג. מלפורי נכנס עכשיו טיפה יותר מדי אגרסיבי. לירן, אוי לירן, לא משלם על זה בחייו? לא, כן, ממש. מוותר עליו? הם חושבים שלא. חומוסאוס נכנסים כאן בכל הכוח, הדמג שלהם נראה עכשיו פה שהוא מתפצל, יש לנו כאן סיילנס, יפה מאוד מזמן הספסת, נזיבו, ו... וואה, דאבל, כן, שני גיבורים נכנסים פה ברינג אוף פרוסט, טיראן נופלת. ג'יינה נפלה. ג'יינה נפלה גם כן, פלס גם כן, למעשה עכשיו רוב הדמג של חומוסאוס נעלם, ואיתו גם כן שאר חברי הקבוצה. וכן, אנחנו רואים שהם הקבוצה האדומה, חומוסאוס נסו להיות מספיק אגרסיביים בשביל להשיג את הוואליו, אבל זה לא היה מספיק טוב. וכן, אנחנו כבר רואים שפוקוס מטורף על טירנטה, קיבלה את המיינד שלו שמפיל אותה בשנייה האחרונה. לאורי קימה, מל שלו נכנס עמוק מאוד, אבל הוריד די הרבה גיבורים, ואוטר עם מעט מאוד HP מאחורה נפל. פאנישר עושה עבודה על הקיפ בזמן שכל שעה חברי סיפאפ תוקים את הגיבורים. אנחנו רואים שאוסר מת ראשון, וזה אומר שהוא יוכל להתחיל לרפא. נזיבו מאוד מאוד פצוע בבקליין אחור, וזה מה שהיא עושה. ואנחנו עכשיו הולכים לראות את הקרב הזה. ג'ואן נכנסת ראשונה, נלחמת פה, יש לנו כאן רות יפה מאוד על פלסטד, טיילנט מצוין, פלסטד מת מהר, ג'יינה פצועה מאחורה. והיא ומלף מצליחים לברוח אחלה של טון הכל של נגדפורט. בסופו של דבר מלפורן ראש נופת שיחזור לחיים. פיפאפר נמצאים כאן. הם פשוט אפילו מייטי גאס להרחיק חלק מהגיבורים כל שנייה שהם יכולים לקנות, אולי תעזור להם. אבל חמש כתפול סופני של חמישה, ארבעה גיבורים, סליחה. מורדין נכנס קדימה מהר מדי, אבל נראה לי זה עושה את זה כדי לקנות זמן לשאר, זה קשה את קופת הפור ו... אוקיי, נום, משחק אחרון, משחק הגמר, הגמר הגדול. פיפאפ נגד דחומוס האוס, אוקיי? הפוקוס פה עכשיו על ריינור, ריינור נתפס פה בערות, וכמובן שהוא מחוסל מהר מאוד, תעשה מה שיכולה כדי למנוע את זה, והיא ממשיכה, וגם כן, גם כן איזשהו גלוב מרחוק יצא בנזק, אבל זהו אוטר דווקא שפצוע, והוא מחוסל, מוות שני, ויש לנו כאן דרקון מאוד מאוד מוקדם פה, מצידו של דפטיק. ג'יינה בתוך הדרקון, הדרקון נופל, ועכשיו זרטול יחליט מה הוא עושה. אנחנו רואים טרקוויליטי, אנחנו רואים וויד פריזם, אנחנו רואים את ג'והנה מחוסלת, ואחרי שג'והנה מחוסלת, אחרי הוויד פריזם, היה לנו כאן מנוחות שלא תפס שום דבר. קמפ, ומחכים, עושים שם קמפ, רמה 13. יש לנו כאן וויד פריזם יפה מאוד, ריינור נכנס לשיחים ומחוסל, ג'והנה עדיין לא מחוסלת, יש לה דיוויין שילד כאן, והיא עושה עבודה יפה מאוד, הרינגו פרוסר, בסופו של דבר תופס אותה. והיא עוברת דרך הרות, וג'יינה, ג'יינה גמרה אותה, ועכשיו הם רצים על אופר. תיאור מושלם בין חברי פיפאפ, פשוט מצליחים להשיג את כל... נראה אותם באמת יפה מאוד, מתחייבים פה לטופ ליין, פעם ראשונה במשחק, מחליטים שהם לוקחים את השריין הזה, וזרט הוא בא ואומר, אם אתם לוקחים את השריין הזה, אני עושה לכם בויד פריזם, מביא את כל החברים, ואתם נחסר אתכם. זה גיבורים, אבל זה לא מספיק, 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 זה לא מספיק
אבל אולטר נופל אחר כך ומלפיר על ידי פיפפאפ. ונראה שהם מתחייבים על מורדים? לא, יכול להיות. רודפים, עושים זונים לחוץ אליהם על פיוריאל. דרטול עם ויפי שתפס חמישה גיבורים, ארבעה זמינים, אני חושב שחמישה. ואז מודה שקיבל דיוויין שיש שם, אני מפיל אותו לקצת זמן. כל כך הרבה בלאגן, אבל אז מודה נראה שיפול בסוף. ומלפיוריאל מהקבוצה השנייה, אז אחת מאוד אחת זה בהחלט טוב להם, לפורמוסאוט. וג'פי, בטאסיס במעט מאוד חיים. זרטול גם נפל, אבל ריינור מצד שני, ובאמת זה אחד מאוד אחד כל הזמן עד שג'יינה נפלה. עד שג'יינה נפלה, אבל עכשיו יש לנו כאן שני ווריירס גדולים וכבדים בחיים, אבל יש כאן שלושה גיבורים עצבניים שרוצים לחסל אותם מסביבם, ואחד מהם זה אופר, שנשמע מאוד מאוד פצוע, נזיבו גם כן אפילו יותר פצוע. אופר מחליט לרפא את נזיבו, וזה אומר שהוא יכול ליפול, זה בהחלט אומר שהוא נפל, הוא נפל, הוא ממש רצה לבל 20. מאוד מאוד מסוכן במיד, יש לנו פה בוייפריזם על שני גיבורים עכשיו, ואנחנו רואים שבלו הולך להיכנס לך בוייפריזם, בזמן שאזרונד נשאר מאחור לבד, בודד וגלמוד, והוא מקבל את הדיוויין שילד, אבל אם הוא יפול אחריו, ואחד יעלה לך, זרת הוא דווח, אבל אם זה יעלה לחיים של ג'יינה, לא, ג'יינה עכשיו עושה פה אייסבלוק, אבל שני גיבורים אדומים נמצאים לידה, שלושה גיבורים אדומים מחסלים אותם מיד מהר מאוד. ג'והנה פצועה, אבל עדיין נמצאת בקרב הזה יפה מאוד, וזהו זרת הוא עכשיו שנמצא פה בתוך המילי. זרת הוא עושה עבודה יפה מאוד, נראה שהוא יחסל פה את אולטר, אולטר, אבל עכשיו ימשיך לרפא. וכרגע יש לנו סיטואציה של 4 נגד 2 בלבד, ופיפפאפ יכולים לעשות עבודה מטורפת כאן. הם עכשיו כנראה יחסלו פה את נזיבו שמנסה זבניים ורצחניים, והם מנסים לעשות מה שהם יכולים כדי לנצח את המשחק הזה ואת הטורניר כולו. יש לנו כאן אזמודן עושה עבודה יפה, מחסל את זרטול, אבל נזיבו נופל גם כן. ג'ואנה יזכה בתוך הקרב כמה שיותר, ריינור עושה פה נזק מטורף מאחורה, לאט לאט צ'יפינג אווי, וליאוריק יכול לפעול לגלוב, ליאוריק נופל לגלוב של אזמודן, ואנחנו עכשיו אפשרות לטימפייט. אזמודן עושה עבודה יפה מאוד, והאיפיריון יוצא לפעולה. וויד פריזם תופס בפני גיבורים, וג'והנה צריכה לצאת, היא מקבלת דיוויין שילד עכשיו פה, וזה אומר שהיא נכנסת פנימה, עושה עבודה פה על ג'יינה. ג'יינה נפסעת מאחורה בזמן הזה, לא ברור לנו, הריג אוף רוס הזה לא תופס שום דבר בכלל, והגלוב! וואו, אוקיי, זה היה מהלך נורא. ומורדין גם כן נפל, ועכשיו נפסעים את הדיוויין. פיפפאף במצב בעייתי, כי הגלובס עובדים, ואנחנו עכשיו רואים שהם דווקא איבדו אחד מהגיבורים שלהם, נראה לי זה לא, זהו כזה להאוס אוף דה חומוס ריבורן. אזמודן פה עכשיו סופג את כל הבודי בלוקס, הוא גדול מאוד, והוא עכשיו שם פה גלוב בטווח 0, זה עושה נזק אמיתי עכשיו, אבל הוא נופל, והקרב הזה יהיה מאוד מאוד בטיח לחומוס האוס. עכשיו פה אנחנו רואים את פיפפאף תקועים בתוך זומבי וולס, וזה אומר שליאוריק נופל. זה באמת של ג'יינה, שיש הרבה גיבורים שיכולים לספוג, ורינג אוף פוסט מעולה, תופס את אזמודן, אנחנו נראה לי שקש משפעים. אזמן מאוד מאוד פצוע. זה הרוב של אורץ פשוט מוריד אותו לפתק פשט מטורף, מוריד אותו כל רגע לגמרי. ועכשיו גם ג'ואנה חוסך בדי הרבה דריין הוב. זה כבר עשר דקות, אבל זרטול מחוסל כאן, נזיבו הצליח להישאר בחיים, אבל זוהי ג'והנה שמחוסלת בסופו של דבר. הרבה גיבורים צועים כאן, עכשיו אחד מהם זה ליאוריק, ריינור עושה עבודה עליו, ריינור כמעט ומחסל אותו, וארבעה גיבורים שאין דרקון, זאת אומרת, אפילו אם איכשהו, חומוס האוס, בדיוק, גם לאבד גיבור אחד או שתיים עכשיו, זה יכול להיות מאוד מאוד גרוע וגורלי. יש לנו גם כן פה וויטריזם על שני גיבורים, זהו נזיבו שמצליח להשתחרר בסופו של דבר. יש לנו כאן גלוב שלא עושה שום דבר, וגם כן רינג אוף רוס תופס את ריינור, אבל לא מוריד אותו מאוד מאוד חלש, אבל השאילו את האדרנל הנדרש, וריינור חזר כמעט תוך רגע להלט מלא. ובעצם מה שפורמוסאוס עושים, הם מצליחים, או עושים כמה שיותר בעצם בשביל לעכב את המשחק הזה, למנוע מהדרקון להתקרב לפור, זה מה שהם רוצים. כל התקפה של הדרקון על הפור עכשיו תוריד לו המון, לדעתי זו 10% בכל מכה ברגע שהשילד גרדו, הם לא רוצים שזה יקרה. ואנחנו רואים את כולם זומים, וכן, תוך רגע 30% על הפור, 20%, 8% ו... אדרי הקור חוסלה גם כן, אבל בסופו של דבר, פיפפאף...